חדר החצה בעיניי הוא חלק מאוד חשוב בתכנון של הבית. הוא הרגע שבו אתה נמצא עם עצמך, הוא הרגע שבו אתה שר לעצמך. קליניות, הכי נקי שיש, הכי פיור שיש. כמו שאנחנו אוהבים ללכת למלונות וליהנות מהחדרי החצה, זה יכול להיות בכל בית. זה מאוד פשוט לעשות את זה. אביזרי הבת בעצם מכתיבים לסגנון. הם נותנים לי את הטאץ' הסופי של החדר אמבטיה. אז זה יכול להיות כאלמנט בפני עצמו שהוא פרי סטנדינג. פיס. כאילו, הלו, אני פה. אנחנו כבני אדם, מה אנחנו רוצים? אין למעצב, תשמע, תעצב לי את הבית, תעשה לי חלום. ממה זה בנוי? ראית נכון ומדויק. כל הסט הזה לצורך העניין, זה מה שנותן בסוף את ההשלמה הכללית.